אבל זה לא אומר שאני רותם אפס. זה לא אומר שאני רותם אפסית גמורה. לא שווה כלום. לא שווה כלום. זה אומר שסך הפעולות שעשיתי זה לא טוב. זה אפס, לא מוצלח וזה, אבל זה סך הפעולות. כן. וכשאני לומדת לנתק את הערך העצמי שלי מסך הפעולות שעשיתי, אז יש לי פה למידה, אני יכולה להשתפר, אני יכולה ללמוד, אני יכולה להיות עם מוטיבציה פתאום. נכון? כי בין רותם אפסית, היא לא הצליחה, לבין רותם רצף הפעולות שעשית פה הוא לא טוב. זו אותה אמירה, אבל זה קשור לערך העצמי שלי ולמי שאני כבן אדם, כרותם, וזה קשור לפעולות שעשיתי, אז יש לי מוטיבציה לשנות אותם. שלום וברוכים הבאים לפודקאסט להתחיל עסק מאפס עם עסק מגבלות. אני אביעד משל, אני יזם סדרתי, מקים חברות, מוביל צוותים ומלווה בעלי עסקים כבר יותר מ-20 שנה. אחרי מאות ליוויים אישיים, הרצאות, סדנאות ומפגשים עם יזמים בתחילת דרכם, הבנתי דבר אחד פשוט. הדבר הכי חזק שיש לאדם זה מפת הדרכים שהוא מרכיב לעצמו. ובדיוק בשביל זה הקמתי את הפודקאסט הזה. בשביל זה הוא נולד. אז כל מי שיודע בלב שיש לו מתנה לתת, אבל לא תמיד ברור איך מתחילים. הפודקאסט הזה הוא עבור אלו שמרגישים תקועים בעבודה. אז אם זה מה שאתם מחפשים, השראה, כלים פרקטיים, וגם תזכורת קטנה ללמה בכלל התחלתם, אתם בדיוק במקום הנכון. ושלא נשכח, אתם יותר מוזמנים לדבר איתי בכל הערוצים, כי זאת המתנה שלי. בואו נתחיל. אז ברוכים הבאים לפודקאסט להתחיל עסק מאפס. היום אני שמח במיוחד לארח את רותם גולן. היידה. יזמית, מאמנת אישית, עסקית וכלכלית, ומייסדת וואינאו. הורייזן, בטח. והורייזן. נכון. מגניב. הסיפור של רותם מתחיל בכלל, הייתה מהשטח בתפקידים של פיקוד והדרכה, משירות משמעותי שבו היא למדה איך להוביל לאנשים ולתת דוגמה אישית. איך ממש לקחת את זה ולהביא את זה לאקדמיה, להביא את זה לאנשים. יש לך תואר ראשון בניהול. נכון. תראה, אני מגלה עלייך דברים. סוציולוגיה, אנתרופולוגיה, נכון, בן גוריון, אהבת חיי. וואלה. בן גוריון, וואו. אני ממליצה לכל מי שרוצה לעשות תואר, ללכת לבן גוריון, אין לי עמלות, תעשו מה שאתם רוצים. באמת, פשוט מקום מדהים. עזבו שהתואר שלי מלא מה להגיד על תארים, אבל זה סיפור אחר. אולי נדבר על זה היום, כי אנחנו מדברים על מנטלי וזה, אז אולי זה כן. עולם האימון, עולם היזמות, לאורך הדרך זיהית, צורך עצום, וכל מה שקשור בדור ה-Y, נכון. ובמקום הזה של באמת, מה עושים מפה, הדור הזה. אוקיי? אז את מחברת למידה ופרקטיקה יומיומית, מאפשרת לאנשים באמת לזוז קדימה, כמה שיותר מהר, לפחות ממה שאני שמעתי. נכון. שמעתי איזה כמה פרקים שלך. איזה כיף לשמוע. אז רותם היא גם מרצה, וגם מייעצת לארגונים גדולים, מלווה אנשים בתהליכים אישיים ועסקיים, ומביאה את השילוב נדיר של ידע, ניסיון, תשוקה אמיתית לבני האדם. יואו, מה זה? עבד, כל מה שאני אגיד עכשיו רק יכול להוריד. עדיף שזהו, בוא נסיים את הפרק. גל, סגור את המצלמות. סגור את ההצלמה וזהו. סגרנו את הפינה. טוב, אז בפרק הזה אנחנו הולכים לדבר איתך על המון דברים. יאללה. אני ממש מתרגש שאת פה. גם אני. אני חושב שזה גם למאזינים וגם בשבילי. אני את האמת שאני עושה את הפודקאסט הזה, תכלס בשבילי. נכון, זה אגב, זה הסוד. זה ממש... זה הסוד האמיתי שמי שמצליח בפודקאסטים, לעשות את זה בשבילנו. כן, זה ממש מעניין אותי. את יודעת, אני יוצא מפגישת פודקאסט כזאת, ואני אומר, וואו, כאילו, למדתי כל כך הרבה. איזה כיף לשמוע. אז יאללה, אני רעב לצמא ורעב ללמוד. בוא נעשה אז באמת את האינטרדקשן. אז בעצם, כמו שאתה אומר, התחלתי במקום הזה של שכירה, ושכירה ועצמאית, שאגב, על זה יש לי המון מה להגיד, תכף בעולם הזה המנטלי, כי אני חושבת שאנחנו היום חיים בעידן שמאוד קשה לייצר מצב שאתה יוצא לעצמאות, ובחודש, חודשיים הראשונים אתה מרוויח כסף. ממש. לרוב העסקים זה לא עובד ככה. אגב, אני נתקלת בהרבה מאוד אנשים שמגיעים ואומרים, מה, אבל אני ציפיתי שחצי שנה, אני כבר זה, ואני אצא, ויהיה לי 20,000 שקל. חבר'ה, אני לא יודעת אם אתה יודע, יש עכשיו גימיק מגניב בטיקטוק, אם יצא לך לראות ובאינסטגרם, שאנשים פותחים ואומרים, בואו איתי לאתגר לראות איך מאפס הכנסות אני מגיעה ל-20,000 בחודש, רווח. לא, ואני כזה, חבר'ה, בחודשיים לא מגיעים ל-20,000, אלא אם מתפשטים פה ולא יודעת מה, כאילו זה לא הגיוני. אוליפנס, כן, כאילו כל, אתה יודע, אנשים שעושים, מה זה בכללי לפרובוקציות, כאילו פרובוקציה יכולה להביא לך 20,000 שקל במיידי, ואחר כך זה נעלם, בסדר? כאילו, אז סתם זה כזה, יש עכשיו מלא טרנדים כאלה, בואו תראו איך כאילו אתגר שלי להגיע ל100,000 שקל, 200,000 שקל, מיליון בחודש, מאפס, כאילו, לא, חבר'ה, לא מגיעים מאפס ל-20,000 בחודשיים, אלא אם כן הלכת לחפש עבודה ומצאת העבודה שזה השכר שהיא מציעה. נכון. כאילו, זה לא משנה דברים כאלה. אז הגעתי מהמקום הזה של להיות שכירה ועצמאית במקביל במשך 4 שנים. זה זמן לא מבוטל שבו
שי ואני, שי השותף שלי, שי ביבס, פתחנו את שתי החברות, חברה בארץ שנקראת Why Now, התפתחות אישית וכלכלית לדור ה-Y, והורייזן, ליווי משקיעים לנדל"ן בדוביי, שראינו שאנשים ממצים את היכולות שלהם בישראל, מאוד מהר הם ממצים את הטבות המס שלהם, ואת תהליכי התכנון פה בארץ, והם צריכים לצאת עם הכספים למקום חדש. ודוביי טרנד מטורף, אנשים שעשו תשואות מגניבות מאוד, לא ננקוב במספרים, אבל תשואות מגניבות מאוד באמת בשנה, ואתה מסתכל על זה ואתה אומר, אוקיי, אני מתחיל להבין, לי לקח המון זמן להבין בעולם העסקים, כמה אנחנו לא רלוונטיים. זאת אומרת, כמה אנחנו כבעלי העסקים, אנחנו פשוט ממלאים אחר צורך של מישהו אחר. כאילו, נכון, זה מהאינסנטיב שלנו, מהמניע שלנו, אני הגעתי מחרדה כלכלית מאוד גדולה, מחרדה לעצמאות מאוד גדולה, מחרדה למחויבות מאוד גדולה. אבא שלי פתח עסק, אני אעשה שנייה רגע, אני אאסוף את הדברים, אבא שלי פתח עסק שאנחנו היינו באזור כיתה ז', אני ואחי התאום, אחותי הגדולה, העסק קרס, כישלון חרוץ, עסק שהיו בו הפנסיות, קרנות ההשתלמות, כל הכספים של הבית, ובאמת, כאילו באזור כיתה חטאת, אני מבינה שכאילו, העולם שהכרנו אותו עד אותה נקודה כבר לא יהיה אותו הדבר, לא כי עדיין גרנו בבית שלנו, עדיין הייתה המשכנתה של ההורים ששילמו, ועדיין היה לנו אוכל, ותפו, אני תמיד אומרת, גדלתי והכל סבבה, כאילו פשוט ברור שאם אני רוצה רישיון, אני אשלם על הרישיון הזה, ואם אני רוצה, כאילו אתה יודע, ואני גרה ברעננה, אין ילדים לצידי שמשלמים על רישיון, אין לידי ילדים שעובדים בשתי עבודות בזמן הבגרויות, כאילו בזמן מכיתה י' אני עובדת בשתי עבודות במקביל, בזמן שאני לומד. אין ילדים כאלה בסביבה שרוצים נעליים, אז הם הולכים לעבוד. אין דברים כאלה באזור שבו גרתי. והבנתי בגיל מאוד צעיר שכסף זה חשוב, ונחרטה אצלי בראש התפיסה שעצמאית אני לעולם לא יהיה. מדברת איתך עם שתי חברות בעם ועובדים וזה, אבל... נכון להיום. נכון להיום, אבל עצמאית לעולם אני לא יהיה. ראיתי מה זה גורם, וזה היה קשה מאוד. כאילו, כמובן, גירושים וזה, וכל הדברים שמגיעים אחרי. ואמרתי, לעולם אני לא אהיה במינוס. בסדר? באחד עמדתי, באחד לא עמדתי. אז אכן לעולם לא הייתי במינוס, לא, אבל יש מינופים, זה סיפור אחר. זה סיפור אחר. ובאמת, כשהגיע השלב הזה, שבאמת שי ואני כבר חברנו, וכבר פתחנו את הפודקאסט Why Now, וכאילו הפרקים תפסו תאוצה מטורפת, ואתה יודע, ומגיע יובל אברמוביץ' ומנכ"ל אלטשולר שחם, וכאילו, ומלא אנשים טובים, וזה שאנחנו מכירים מהתעשיות, וזה שעשו דבר או שניים בחייהם, ואנחנו רואים שכאילו הקהילה גדלה, וכנסים כל שנה של 500 איש, וזה וזה, ואנחנו עובדים במשרות מלאות. במקביל. ואנחנו עובדים במשרות מלאות, תבין שאנחנו עובדים מ-8 בבוקר עד שעה 4-5 בצהריים במקום אחר, מ-5 בצהריים עד שעה 1 בלילה ב-Why Now ולימים גם בהורייזן. ואנחנו 4 שנים לא מושכים משכורת, כי הכל בשביל לטובת העסק. כן. אפרופו, אני חושבת שזה הדבר הכי טוב שלמדתי, שכאילו כל שקל שמושקע בעסק הוא הרבה יותר משמעותי מאשר שאני אקנה בו אוכל הביתה. שוב, במידה אין דרך. ובמידה ואתה יכול כאילו לעבוד בשתי עבודות, או לא משנה, או ביטחון במקום אחר, אני לא יודעת. איזה סיפור זה כאילו, אתה יודע, אתה בדרך כלל מסתכלים ואתה יודע, את ישר קופצים אוקיי, אז צריך לעשות ככה וככה וככה וככה, ואת באה ואת כאילו רגע אומרת, למי ששומע אותנו עכשיו באיזה פקק או באיזשהו רגע, ואת אומרת לו, לא, אני באתי מחרדות. מחרדות מעצמאות, מחרדות ממחויבות, בטח ובטח שלשלם לעובדים, אומייגאד, הפחד הכי גדול שלי, שאני כאילו יום אחד לא ייתן להם משכורת, אוי ואבוי, כאילו. חרדות כלכליות, אז היה בכפות הידיים, כאילו, להוציא כסף מעובר ושב, והיה בשבילי, כאילו, מה, אני מוציאה כסף לעבדון, עכשיו, בתכלס הוא הולך לעבוד בהשקעות, ובדירות, ובנדלן, ויש לי היום, כאילו, דירות, וקרקע, וכאילו, אתה יודע, משרדים להשקעה, ואני אומרת, אם אני הצלחתי מאפס כלום, אז כל אחד יכול להצליח. באמת כל אחד, כאילו, זה לא שבאמת כל אחד. פשוט, אני חושבת שמה שאני הבנתי בגיל צעיר, זה את המונח הזה שאנחנו מאוד מפחדים ממנו בדור שלנו, של כסף זה עבודה קשה, ותעבוד קשה ותצליח וזה וזה וזה, והם אומרים, למה לא צריך לעבוד קשה, צריך לעבוד חכם. זה נכון, אני מאוד מסכימה עם ההבנה שזה לא העניין שתעבוד קשה מ-8 בבוקר עד 1 בלילה, זה לא העניין, תעבוד חכם. אבל באותה תקופה, כשלא יכולתי לעבוד חכם, כי לא הייתה לי ברירה, הייתי חייבת לעשות גם וגם וגם וגם, אז עבדתי קשה, וזה הניב פירות, לקח לזה 5 שנים, אבל זה הניב פירות, כאילו הסבלנות וההתמדה, זה אחד הדברים שמאוד קשים לדור שלנו. אני פוגשת מלא עצמאים שחוזרים להיות שכירים, מלא, מגיעים לשולחני כמאמנת עסקית בשנה האחרונה, המון עצמאים שאמרו לי, רותם, אני מגיע אלייך כי אני בישורת האחרונה, כאילו, זהו. עכשיו, למה זהו? על מה הם בנו? כי מה היה התאום ציפיות שלהם? שזה יהיה מהיר. בדיוק, שזה יהיה מהיר, שזה יהיה קל, וזו הבעיה המנטלית שהרבה אנשים מנהלים אותה, שאני חושבת שאני בגיל צעיר מאוד הבנתי, שאנחנו פה במרתון, בגיל מאוד צעיר, באמת, גיל 17-18 הבנתי שאני פה במרתון,
גם כשהייתי מ"פ בצבא, וגם כשזה, וגם כשזה, שאמרתי, כאילו, שקל לשקל, וכאילו, כל הזמן ידעתי שאני פה, כי אני צריכה לייצר לעצמי היום ולעתיד חיים טובים יותר, ואני יודעת שאם אני לא אעשה את זה, אף אחד לא יעשה את זה בשבילי. ומשם הגיע, אפרופו מה שאמרת, התשוקה האמיתית. זאת אומרת, אם לא היה לי את זה, הדבר הזה שרציתי כל כך, שאנשים ילמדו כסף אחרת, ייפגשו עם הדבר הזה שנקרא כסף בצורה אחרת, ממה שאני נפגשתי. בשיח הזוגי, בשיח מול עצמי, בשיח בחוץ, כשמגיעים לרעיונות עבודה ומגמגמים כשמדברים על כסף, כאילו בגלל שאני כל כך רציתי שהם ייפגשו אחרת עם זה, אז יצאנו עם הפודקאסט ועם ההרצאות ועם הכנסים בכל הדבר הזה של מנטליות וכסף והתפתחות אישית וכלכלית. אז בא לי רגע לצלול איתך שנייה באמת לעניין הזה של כסף. יאללה. כי אני יכול לדבר איתך על עוד מלא דברים. מלא. ואת יודעת, על מה זה אומר, אני יכול לספר לך על הילדים שלי שהיום הם בני 13, הגדול, ומה זה אומר שהוא עכשיו צריך ללכת לעבוד בשביל, כי הוא רוצה נעליים לאופניים שלו, ויש לו כל מיני חלומות אישיים, ופתאום הוא שומע ממני לא, כי עד עכשיו הכל היה כן, וזהו, ומה שנקרא, אני מאמן עסקי הפכתי להיות, ברגע שהוא הפך להיות בן 13, וכבר יש לו יכולות, והוא... נכון. גמרנו עם הסיפור הזה של הכל בסדר. נכון. כזה. אבל אפשר לדבר גם על זה, ואפשר לדבר על מלא דברים, אבל משהו אומר לי, בוא נצלול על הכסף. יאללה. על הקטע המנטלי הזה של כסף, כי, אתה יודעת, מדברים על זה בסביבה שלי, ובטח שלך, שנים, בסדר? 10-15 שנה אחורה, זה בתודעה, אם זה חוק המשיכה, הסוד, אם זה כל מיני... תודעות שפע וצורת חשוב. תודעה, כן, הליכת שפע בים, ותודעת זה וזה, ומדברים על זה. נכון. אין סוף, ועדיין, אני פוגש, ואני בטוח שגם את, אבל אני פוגש בוודאות אנשים שיש להם אתגר אדיר עם הדבר הזה שנקרא כסף. נכון. לא אומרים, כמו שאמרת, ברעיונות עבודה. נכון. אני מראיין לחברות שאני מנהל, מראיין לאנשים, אני כאילו אני אומר להם, הולך להגיע השאלה המפתיעה, מה הדרישה שלך בתחילת הרעיון, ושמגיעים לזה, הם מגמגמים, ואני כאילו... דיברנו על זה. מה, הכרעתי אותך, בשביל זה אנחנו פה גם, כאילו, אתה לא בא כי יש לי עיניים יפות, כי אתה הולך להרוויח כסף, נכון? אתה תתן לי ערך ואני אתן לך כסף, אבל זה קורה בעוד המון מקומות, זאת אומרת, למה? כאילו... מה חקרת שם, מה ראית, מה למדת? אני אגיד לך מה למדתי אחרי מאות, באמת, ליוויים וראיונות ותהליכים שהעברנו גם בקהילה וגם בייעוץ האישי. אנשים, כסף היום בעידן שלנו, נמדד כערך למדד ולתפיסת האני העצמי. כלומר, אם אני היום תופס את עצמי, או תופסת את עצמי כסתם, אתן לך דוגמה, כאישה, כגבר, חסר יכולות, כי שנתיים לא עבדתי, אוקיי? אז בעצם כשאני מגיעה לשאלת השאלות, שלכאורה היא לגיטימית, כי אני יודעת שעשיתי תואר לפני 10 שנים, או לא משנה כמה, ויש לי איזה סוג של ניסיון, אני גם כי מול עצמי, הכסף הוא מדד למה אני מחזיקה מעצמי, מה היכולת שלי. אגב, לא רק עבורי, גם החברה מודדת אותי על הדבר הזה. מה זאת אומרת? גם החברה היום, שכשאתה מספר שאתה מרוויח 35,000, ואני מספרת שאני מרוויחה 10, בחדר אנחנו נתפסים בצורה מסוימת. אנחנו יכולים לייפות את זה, ולשים אבק פיות וקונפטי, ולהגיד, לא, רותם, מה את מדברת שטויות? אבל זה נכון, אתה יודע שאם בחדר אנחנו יושבים עכשיו 5, 6, 7 אנשים, ואנחנו יודעים שאתה מרוויח 35, או סתם כי פתחנו את התלושים, או אני לא יודעת מה, ואני מרוויחה 10, אתה תראה אותי בעין אחרת, ממה שראית לפני כן, או שאני אראה אותך בעין אחרת. איזה קשוח זה, עכשיו, ברגע שזה קורה, הרי למה ההיבט המנטלי? לכאורה הכסף זה כולה מספר. למה בכלל אכפת להם להגיד, אני רוצה 30, אני רוצה 40, אני רוצה 20, כאילו מה זה משנה? אז זה לא רק מספר, זה בעצם המדד של כמה אני חושבת שאני שווה. וכשזה נכנס לתמונה, אגב, בדיוק כמו דייטים, בדיוק כמו זוגיות, כשזה נכנס לתמונה, המדד של הערך שלי, מה אני מביאה לשולחן בזוגיות הזאת, מה אני מביאה לשולחן במערכת היחסים הזאת העסקית, השותפות, מה אני מביאה במערכת היחסים הזאת שאני עובדת ואתה המעסיק, פה מתחילים לגמגם, כי מה אתה תראה, אגב, הדבר הראשון, אפקט הביטחון, כאילו מה הביטחון שלי? מה הביטחון שלי ביכולות שלי? מה הביטחון שלי בערך העצמי שאני מביאה לתוך הדבר הזה שלי? בלי קשר שנייה לפן המקצועי, מה הערך שאני מביאה לשולחן? יש אנשים שהערך שלהם הוא בכלל לייצר לכידות בחברה, וזה לא קשור בכלל למקצועיות, והם יודעים את זה. הם יודעים את זה על עצמם. זאת אומרת, הגמגום הזה מתחיל שם, ולכן אני תמיד מסבירה שכסף הוא תולדה, תמיד, לא משנה, יכולים להתווכח איתי, באמת, תביא את כולם, אני אתווכח.
אנחנו נגיע, בסוף יאמינו לי. בסוף יאמינו לי. סתם, שכסף בסוף זה תולדה של ערך עצמי. בן אדם שמחזיק מעצמו, סתם, יש לו 3 ילדים, ויש לה 3 ילדים, והיא תותחית, ווונדר וומן, והוא אלוף, וזה וזה וזה, והוא מרוויח 8,000 שקלים בגיל 40, יהיה שם פער. הפער הזה ייצור תסכול מתמיד. כשהוא יקום בבוקר, כשהוא הולך לישון, כשהוא יהיה עם הילדים, הפער הזה ייצור תסכול מתמיד. יהיה פה פער בין רגע, אז אני כן מעריך את עצמי, אני לא מעריך את עצמי. אני נותן לדבר הזה לקרות, או שאני אומר, חבר'ה, חלס, מיציתי את האירוע. אנשים שהערך העצמי שלהם נמצא באותו מקום שבו הם, אתה יודע, שיש הלימה, בין היכולות שלהם לערך העצמי שלהם, שם הם גם מצליחים להרוויח. כסף לא משנה כשכירים או כעצמאי. אבל תקשיבי, זה מפחיד. נכון. מפחיד. אני היום עם 3 ילדים, מרוויח 8,000 שקל, אני בן 40, בסדר? ואני, זאת אומרת, יש פער. יש פער בתחושות. יש פער בתחושות, ואני קם בבוקר ואני אומר, איזה תקתקן אני, או איזה תקתקנית אני וונדר וומן, אני מרחינה את הילדים, ויוצאת לעבודה, וחוזרת, וחוגים ועניינים, ומסיעה את כולה, מרוויחה 8,000 שקל, ואני אומרת, זה לא הvalue שלי, אבל יש לי פחד, עכשיו ללכת למעסיק שלי, או אפילו ללקוחות שלי, בוא נדבר גם על עצמאיים, כן. ולהגיד להם, בוא נעלה את המחיר. נכון. כי הם ילכו. נכון. כי יפטרו אותי. נכון. כי יביאו משהו יותר זול. נכון, זה בדיוק הפער שנקרא ביטחון עצמי. אין לו שום קשר למקצועיות, אין לו שום קשר ליכולות, זה נקרא ביטחון. ואם אין לי את הביטחון ואת הערך והמסוגלות, לא משנה, ביטחון עצמי, ערך עצמי ומסוגלות, זה 3 דברים שונים. אבל אם עכשיו לי אין את הביטחון להגיד, אני מעלה את המחירים ב-20%. אגב, גם אני, העליתי מחירים, בהתחלה לקחתי לשעת ייעוץ 150, ואחר כך במעלה השנים זה היה 1,000. אמרתי, כאילו, אמא שלי ישבה איתי, אמרתי לי, רותם, מי ישלם לך? מי משלם סכום כזה? ואנשים שמבינים את הערך, ואגב, קופצים מדרגות מטורפות, הם משלמים, זה פינאץ בשבילנו, רואים מה הם מרוויחים בזכות זה. אז כאילו אני אומרת לה, אמא, זה התפיסה שלך המוטעת, זה בדיוק התפיסה שאומרת, את לא מסוגלת, או את לא יכולה, או מי הם אותם אנשים שישלמו. אז אותה בחורה שתגיד, אותו גבר שיגיד, אני הולך לבקש העלה, כי מ8 לא מתאים לקבל 10, ואם יפטרו אותי, זה יאלץ אותי למצוא מקום עבודה שהם תואם. הרי מה חוסר הלימה גורם? אנשים חושבים שמדברת על כסף, כי כסף זה מעניין. לא. כסף הוא רק סייד אפקט לכמה אני בהלימה. מראה. אם אני בסוף, זה מראה ליכולת שלי. אגב, מראה אולי גם לא לערך העצמי שלי, אלא כמה ערך הבאתי לשולחן. יכול להיות שלי יש מלא ערך. מלא, אביה, אתה אומר, וואלה, רותם, תשמע, אני יכול להקשיב לאנרגיות, צחוק עם זה. אבל מה הביאה? אבל וואלה, היא לא הביאה את זה. היא לא הביאה את זה לשולחן, היא לא נמצאת ברשתות, היא לא עושה את זה בפודקאסט, היא לא מביאה את זה בזה שלה. אז אני לא מכיר את זה, זה שישבתי איתה בשיחה אחד זה אחלה. ואז אני אגיד, וואלה, יש לי חוסר הלימה, נכון? כאילו, אני יודעת שאת כל זה אני מביאה, זה הפידבק שאני מקבלת אגב תמיד, ואז אני מגיעה לשולחן, ואומרת, רגע, אבל זה לא תואם את רמת הלידים, לקוחות, יכולות, אז כנראה לא הבאתי אותו, לא הבאתי את הערך החוץ, יכול להיות כי אני דדיקייד למשהו אחר, יכול להיות כי אני דדיקייד להיות אבא עכשיו, או להיות אמא, אין בעיה. נכון. הבעיה קורית כשאני מתחילה להיות בחוסר הלימה, ואם זה יאלץ אותי להתפטר מהעבודה, כי ביקשתי העלאה, או כי הלקוחות שלי בורחים, כי העליתי ב10%, אגב קרה לי, אז זאת שהציפורניים שלי העלתה לי, והלכתי. אני לא רואה בזה ערך, כי אם אני יכולה להחליף אותה בעוד 10 אנשים שיעשו את אותו דבר, בתפיסתי, לי לא קריטי איזה צבע ואיך זה, לא קריטי לי. יש כאלו שכן. יש כאלו שכן, נכון. אז הכל עניין של תפיסות, וזה בסדר שאותו לקוח ילך, והוא לא מתאים לי לדבר החדש שאני מייצרת, וזה לגיטימי. אז זה מה שמפריע לי, שאנשים חושבים שכסף הוא תולדה של כמה קשה אני עובדת, זה לא נכון, הוא תולדה של איך שאני תופסת את עצמי, זה 1. 2, ההתמדה בתוך הדבר הזה, זה החלק החשוב, להאמין בעצמי שאני יכולה יותר, מה קורה? אנשים מתקבים, הם אומרים, טוב, אני מרוויח 8, אני בן 40, עם 3 ילדים, אני בת 40, 3 ילדים, לא משנה, זה מה שאני אעשה בחיים. כן. הייתה לי מישהי כזאת, אגב, סיפור מדהים של מישהי שאומרת, רותם, כאילו, לא הרווחתי בחיים, כאילו, יותר מזה. כאילו, איך את רוצה שאני אבקש? ועבדנו על היכולת שלה להגיד מה הייתי רוצה לקבל ולמה. למה? לא מה הייתי רוצה לקבל רק. ולמה? היא אמרה, כי, ואז היא שומעת עצמה אומרת, כי אני מאמינה שיש לי יכולות כאלה, ואני יכולה לעשות ככה, ואני יכולה לעשות, כל הפן המנטלי נכנס לתוקף, אגב, תוך חודשיים הגיעה למשכורת של 12. מדהים, את נותנת פה, אם שמת לב או לא, טיפ מעולה, למי שמאזין לזה, זה כי, למרות שאמרו לי, אל תעשה טיפים בפודקאסט. מי שרוצה טיפים, שילך לאינסטגרם. אבל זה כל כך בולט, ומה שאת אומרת עכשיו, העניין הזה של תשמע את עצמך אומר, ותשכנע את עצמך. זאת אומרת, עד שלא תשכנע את עצמך, אתה לעולם לא תצליח. בדיוק. וואו, זה גם חזק עם הדייטים, כי אמרת מקודם על הדייטים, נכון? בדיוק עולם, הכסף ודייטים מאוד דומה, אגב, בכלל, בבסיס שלו, בפשט, על ערך, על ביטחון, על מה אני מביא לשולחן, על לשמוע לא ולהמשיך, עסקים, כאילו זה אותו הדבר, זו אותה מכניקה. גם
למה אמרתי ולמה? כי כשהיא אומרת לי, רותם, זה הסכום, זה, אמרתי, אוקיי, אז תרוויחי את זה. עד גיל 50, בואי ניפרד. אגב, אני קמה ואני הולכת. כן. בואי ניפרד. כן. כאילו, אין טעם בכלל לשיח. חבל על הכסף שלך ועל הזמן שלי. בדיוק. אני לא אעבוד עם אנשים שאין לי מה לתת להם. נכון. ואין לי ערך לתת להם, אני לא יכולה להקפיץ אותם בכמה מדרגות. ואגב, כשהיא הבינה שהיא לא מוכנה לזה, לא אני לא צריכה למשוך אותך, אני לא הבן אדם. ברור. וכשהיא הבינה שהיא לא מוכנה לקבל את השכר הזה, וכשהיא הבינה למה היא לא מוכנה לקבל את השכר הזה, שזה החלק המשמעותי, אז כבר לא היה דרך חזור. היא כבר לעולם לא תרוויח את זה. אתה מבין למה זה מנטלי? זה בכלל לא היה קשור, זה לא היה קשור. אנשים אומרים לי, לא, את לא יודעת, המקום עבודה, זה שטויות. זה שטויות, זה תירוצים על גבי תירוצים. למה אנשים יוצאים לעצמאות? למה אני יצאתי לעצמאות תוך כדי שאני שכירה? כי אמרתי, זה לא סבבה. מה שקורה פה, בסחירה ובתלות שלי, במעסיק שלי, מה שהוא יסכים לתת לי, זה לא סבבה. כאילו, זה לא מקובל עליי. ואני עוד בן אדם שאמר, אני לעולם לא אהיה עצמאית, ובאותה זמן שאני יוצאת לעצמאות, אני אומרת, אני לעולם לא אהיה עצמאית. זה יהיה משהו שאני אעשה מהצד, שייתן לי את מה באותו זמן שאני אומרת את זה, במקביל, אני אומרת, אני לא אהיה עצמאית לעולם, כאילו, בטח ובטח שאני לא אקח עובדים, אנשים שהם בחיים. אבל נראה לי שהכאב היה כזה גדול. שאמרתי, אין סיכוי שככה זה אמור, אין סיכוי שזה יתכוון העולם. כאילו, אין סיכוי שהעולם יתכוון שאני אקום ב8 בבוקר ואלך לישון בשעה 4, ואלך הביתה ב4-5 בצהריים, ביום ילדים, ואלך לישון ויום רודף יום. לא, אני רוצה היום לבוא לפה בשעה 10 לפודקאסט עם אביעד, ושיהיה לי כיף. ואני רוצה לקום בבוקר ולגלות מקומות חדשים. אפרופו עשיתי עכשיו את הסטורי בוויינאו, כשיוצאים מגיעים למקומות חדשים. למה? בחיים לא ידעתי שיש פה אולם, אני מחפשת אולמות בנרות, כאילו אנשים לא פותחים את העיניים, וזה קשור לערך עצמי וביטחון. הם כל כך בתוך העולם של רותם, אבל מה את רוצה? אבל עמוס לי. אבל הילדים, אבל הבית, אבל העומס. גם אני, יש לי ילדה, ואני בהיריון, ויש לי עוד ילדה, וכל הזמן, איך תעשי את זה, ובהבדל כל כך קטן של 2 ו4, איך תצליחי? ואני אצליח. ברור. זו החלטה. לא בטוח שאני אהיה טובה, לא בטוח שאני אהיה מדהימה, לא בטוח שאני אהיה 100% בהכל, אפילו רחוק מזה. זה בסדר, אבל אני זה גם משהו מדויק. לעבור את זה. אבל את יודעת, אנחנו כאילו מדברים על הקטע הזה של באמת, אנחנו מבינים שזאת הבעיה, אוקיי? ביטחון עצמי, נכון. מסוגלות, נכון. יכולות, מה שאני מאמין בעצמי, אנחנו מבינים שזאת הבעיה, אבל... נכון. אבל אני רגע רוצה להבין ממה שאת יודעת, איפה זה הגיע? זאת אומרת, כי הרי אם את מסתכלת על הילדים, איך קוראים לילדה בת 2? אלי. יעלי? אלי. אלי. שקוראת לה הוא דוידי, ויש לה חברים ועניינים, והיא כאילו, את יודעת, שולטת בעולם, בסדר, כאילו, שולטת בעולם שלה בטוח, אוקיי? ואיפה הלך הביטחון? אני מתה על השאלה הזאת. איזה שאלה מדויקת, כל הכבוד לך. שאלה אגב שלא שואלים הרבה. אני אגיד שיש לזה הרבה אלמנטים, שזה קשור לחוויות. אם אני, מהילדות שלה, אגב, מעכשיו אני מקפידה על זה מאוד בגיל הזה, ולנצח. אם אני אעודד אותה כל הזמן שהיא תצליח להרכיב את הפאזל, או שהיא תצליח לבנות את המגדל, היא תתרגל שכשהיא מצליחה, אני מחתכתת אותה. אגב, זה מה שאנחנו עושים באופן טבעי, אנחנו מחתכתים מישהו שמצליח. בטח. בסדר? ברשתות, במצטיין השנה באוניברסיטה, בתואר, לא משנה, בלימודים, בכיתה ג', אנחנו מחתכתים, וזה לגיטימי, זה העולם, אנחנו מחתכתים את מי שמגיע להצלחות. לגמרי. אבל כל פעם שהילדה הזאת, כל פעם, אגב, היא עונה לעצמה לבד עכשיו, זה מאוד מצחיק, אבל כל פעם שהיא נופלת, או שהפאזל לא מצליח, או שהיא אומרת לי, קחי, אתה יודע, ילד בן זה, קחי, אם אתה עשי. אין לי כוח. זה לא עובד, כזה, אז אני אומרת לה, אלי, תנסי שוב, פעם הבאה תצליחי. אגב, גם אם היא לא הצליחה פעם, אני אגיד לה כל הכבוד שניסית. זאת אומרת, אני בכוונה אתעקש על הרגע הזה, שהיא בסוף החליטה לנסות, כי זה קשה, הרגע שלה לנסות, היא הרבה פעמים לא רוצה. כאילו, לא בא לה. כי עכשיו, אבל כשכל פעם, אפרופו פיפי בסיר, כאילו, שעושה עכשיו פיפי בסיר, וזה הרבה פעמים מסתם מתיישבת ואין פיפי. תראה, כל הכבוד שעצרת וניסית, גם אם לא יצא פיפי. כל הכבוד שניסית. זאת אומרת, הדבר הזה שהיא מתחילה להבין שהביטחון שלה נמדד ברצף הפעולות שהיא עושה, ולא בתוצאות. כן. רצף הפעולות ולא תוצאות, ויש לי צמרמורת שאני אומרת לך את זה, כי אנחנו הורגלנו, גם אני הוסללנו, שהתוצאות הם המדד. הם המדד לכמה אתה טוב, הם המדד לכמה אתה יפה, הם המדד לכמה אתה מוצלח, הם המדד לכמה יפרגנו לך, לכמה שכר תרוויח. וזה לא נכון, תוצאות זה חשוב, אני מאוד בעד תוצאות, בוא, אני מדברת על כסף, על תכנון פיננסי ועל תהליכים כלכליים, אישיים, זוגיים, אני מאוד בעד תוצאות, כן. שלא יובן לא נכון. בטח. אבל כשאני נמדדת מול עצמי, על היבט התוצאה ולא הפעולה, פה אני מתחילה להיכשל והביטחון מתחיל לדעוך. ואגב, לאורך השנים, זה רק ילך ויסלים. זה ילך ויסלים כשאני לא אקבל את 100 בתעודה, ושאם תגידי, למה רק 80? למה רק 75?
או, רגע, אז למה את לא בקשורה הראשונה? אני זוכרת שאני הייתי רקדנית. אתה יודע, ילדה רוקדת. הייתי ילדה רוקדת, אבל רקדתי עד גיל מאוד מאוחר, ואני זוכרת ששאלו אותי, זה משהו שנשאר איתי, ששאלו אותי, למה אבל לא בשורה הראשונה? מה שקרה. ואמרתי, בוא'נה, שאלה טובה, למה אני לא בשורה הראשונה? כאילו, מה קרה פה? אבל... אתה מתחיל לתת לעצמך ציונים. אתה מתחיל לתת לעצמך ציונים, אתה מתחיל לדרג את עצמך, כי זה יקרה גם מהסביבה. אז אמרתי, אם אנחנו בבית מתחילים ללמד בגיל מאוד צעיר, שביטחון הוא סך הפעולות שאני עושה. שאם, אגב, קמתי בבוקר והייתי בחוסר הלימה עם הפעולות שלי, בתור ילדה בת 14, סבבה, קמתי בבוקר, ולא עשיתי, הבטחתי שאני אעשה כלים ולא עשיתי בבית, והבטחתי שאני אעשה את השיעורי בית ולא עשיתי, מתחיל להיות חוסר הלימה, אני מתחילה להיות פחות ופחות גאה בעצמי. אפרופו גם בלי קשר להורים, אני מתחילה להיות פחות ופחות גאה בעצמי, אנחנו שופטים הכי טובים. בדיוק, האינטגריטי שלי נפגע, נכון? אגב, אנשים לא יודעים את זה, אבל כשהם אומרים שהם יעשו פעולה והם לא עושים, זה אחד המדדים המאוד גדולים לירידות ביטחון. הם לא יודעים שכשהם אומרים, אני אקום בבוקר ולא סנוז 3 פעמים, טק, ירד להם הביטחון. לא התחיל היום, ירד להם הביטחון, כי הם אמרו, אני אקום בצלצול הראשון, הם קמו בפעם החמישית, ויחרו לרכבת או למה שהם צריכים, טק, ירד הביטחון. הם אמרו, אני אעשה היום את המשימה שאני צריך לעשות, להגיש בתואר וזה, ולא עשיתי, טק, ירד הביטחון. הם לא יודעים אפילו שזה הרבה פעמים לא קשור לסביבה. כן. אז שם מתחיל כל הירידות ביטחון עצמי, ואנחנו לא נתפוס את זה עכשיו, או בגיל צעיר, או היום, כשאני שומע את הפודקאסט הזה, עכשיו כשאני בנסיעה בדרכים, ואני עכשיו לא אגיד לעצמי, רגע, איך אני יכול להיות יותר באינטגריטי? עכשיו, היום, איך אני יכול לשים לב שמה שאני אומר, אני מבצע? מול עצמי, כי כל דבר כזה מוריד לי את הביטחון. איך אני יכול לשים לב שכשאני בודק את עצמי, אני לא בודק על התוצאה אם העלו לי את השכר, אלא אני בודק האם אני גאה בסך הפעולות שהיו פה בשנה האחרונה. אגב, אם אני אגלה שאני לא גאה בסך הפעולות, איזה יופי, אני יכול לשנות אותם, אבל תוצאה אני לא יכול לשנות. נכון. תוצאה מהבוס שלי, אני לא אשנה גם עוד 100 שנה. אנשים אומרים לי, מה את רוצה? זה לא תלוי בי. זה ברור שזה תלוי בך, כאילו, אז במי זה תלוי? באלוהים שירד מהשמיים, כאילו, ברור שזה תלוי בך, אז במי זה תלוי? כאילו, באיך תתפוס את עצמך. בטוח לא בבוס שלך. בטוח לא בבוס שלך, בטוח לא בילדים שלך. אתה יודע, זה מחבר אותי למשהו ממש חזק עכשיו מה שאמרת. הקטע הזה של באמת, אם אני מודד את עצמי רק על תוצאות, אז השכר שלי הוא תוצאה. נכון. זאת אומרת, גם שאני הולך ואני מאמן עסקי ב-150 שקל או ב-1,000 שקל, אם אני אמדוד את עצמי רק על זה, ולא על מה הבאתי בדרך למתאמנים שלי, או לא מה הבאתי בדרך במקום עבודה שלי, ואיזה דברים נוספים עשיתי, אם אני לא אעשה את המדידה הזאת, אז ברור שאני תמיד אחפש את הפידבק דרך השכר הסופי. נכון. זאת אומרת, הדרך של כאילו קיבלתי ציון. נכון. אחרת, איך אני אמדוד את עצמי? נכון. אני אגיד שלהרבה אנשים מאוד קשה למדוד את עצמם, וזה אגב שיעורים שלומדים כל החיים. אני יכולה להגיד לך שעד היום אני לומדת את זה, זה לא שהיום אני פיקס בזה, ממש לא, אני גם נופלת למקומות האלה של, וואי, היה צריך להיות פעולם של 500 איש ויש 450. וואי, היה צריך להיות ככה, הכנסות היה ככה. וואי, אני גם נופלת לדברים האלה, אבל אני ישר חוזרת לפעולות. אני אומרת, אוקיי, אז מה סך הפעולות? עשיתי סך פעולות לא נכון. כאילו, זו עובדה מוגמרת. כאילו, אין פה מה, אם הגעתי פעם אחת ל-X והצלחתי להיות שם, ואחר כך לא, אז עשיתי פה סך פעולות שצריך לשפר אותו. אבל זה לא אומר שאני רותם אפס. זה לא אומר שאני רותם אפסית גמורה. לא שווה כלום. לא שווה כלום. זה אומר שסך הפעולות שעשיתי, זה לא טוב. זה אפס, לא מוצלח וזה, אבל זה סך הפעולות. כן. וכשאני לומדת לנתק את הערך העצמי שלי מסך הפעולות שעשיתי, אז יש לי פה למידה, אני יכולה להשתפר, אני יכולה ללמוד, אני יכולה להיות עם מוטיבציה פתאום. נכון? כי בין רותם אפסית, היא לא הצליחה, לבין רותם רצף הפעולות שעשית פה, הוא לא טוב. זו אותה אמירה, אבל זה קשור לערך העצמי שלי ולמי שאני כבן אדם, כרותם, וזה קשור לפעולות שעשיתי, אז יש לי מוטיבציה לשנות אותם. אני רוצה להקשות עלייך. יאללה. היום את יושבת בכיסא של הבוסית, מנכ"לית, בעלים. נכון. ויש לך עובדים. נכון. נכון? נכון. והם באו מאותה תרבות שעכשיו דיברת עליה. נכון. זאת אומרת, הם באו בדיוק מזה, אני סך התוצאות שלי, נכון. רק לפי אם אני ב-100 במבחן, או אני השורה ראשונה בריקודים. נכון. הם באים מהתרבות הזאת, ועכשיו, אז את באה ויש לך איזושהי מתודה, ואת בטח גם אומרת להם. נכון. רגע, זה ב2 ג'יגה, צריך להדליק אותה עוד פעם. אוקיי. ועד, איך להות לשאול אותך, אפילו לא במיקרופון. ואת באה ואת אומרת להם, אני אעזור לכם, ובואו תראו גישה אחרת וזה וזה, אבל אני לא נדבר עליהם רגע, אני נדבר עלייך במקום הזה, כי בעצם את רוצה לתת להם פידבקים. נכון. ויש כאלו
שצריך לתת להם בראש. נכון אבל מאוד. בראש, כאילו, לא... נכון, אני אספר לך על שיחה לא שבוע. ביפיופיות, ותשמע, סך התוצאות שלך, ואיזה מגניב אתה, והביטחון שלך יעלה. לא, היה לך משימה. ולא ביצעת. וזה דופק את כולנו, כל המחלקות בעסק וכולם זה. מה את עושה? שאלה מעולה, ואני אתן לך את הדוגמה שקרתה השבוע. סבבה? זה עד כמה אני מאמינה וכאילו walk the talk בדבר הזה, ואני אסביר. הצוות, כל אחד בתפקידו, זה במקרה השבוע דוגמה אני שנייה מעוותת את הבן בת, בסדר? כדי שזה לא יהיה... אבל לא משנה. בקיצור, מישהו שהוא במחירות, וכאילו זה... מחירות ותוצאות, הרי, בעסק. גם על זה, אגב, אתה מקבל שכר, מן הסתם במחירות. בכלל, בעולמות הנדל"ן וזה, רוב עולמות הנדל"ן בישראל ובחול וזה, זה מבוסס רק התוצאה. זה אפילו בלי, רוב המקומות זה גם בלי בסיס, אבל לא משנה, זה בעיקר רק התוצאה. היא באים, אומרים כאילו, זה לא מה שרציתי, אני רוצה זה, השכר לא מסתדר, אני לא מצליח בתוצאות וזה. והדבר הראשון שעשיתי בשיחה, true story, הדבר הראשון שעשיתי בשיחה, אמרתי, מה בפעולות לא הגיע לשם? כי כבר היית שם כבר. כאילו, אנחנו יודעים שכבר היית שם. אז קרה משהו, ואגב, מאוד מהר עלינו על זה בשיחה, שזה הצד המנטלי. היו כמה עסקאות גדולות שהתפוצצו, לאותה בחורה, לאותו בחור, כן? באמת זה היה, כאילו, כולנו היינו בטוחים שזה נסגר, וממש, ממש דקה 99, כאילו מאוד חריג, בסדר? בדקה 99 זה, וטק ירד כל האוויר. והצגתי את זה בשיחה. זה כמובן הגיע ממנה, כאילו, עשינו ביחד, זה נקרא עיבוד, עשינו עיבוד מה קרה שם, חקר, סטאדי, כאילו, בואו נעשה קייס סטאדי, מה היה שם, שלא היה במקום לפני כן, ששם עבד מעולה, ופה עבד פחות טוב. כי אנחנו יודעים שזה לא קשור לבן אדם, זה לא קשור לערך העצמי שלו. אני עושה את זה אותו דבר בשיחות, אני גם מנתקת את זה באופן מובהק, זה לא קשור אליך, זה קשור ל-X פעולות שעשית, בוא נבין מה היה שם. הבנו, אגב, זה לקח 3 דקות, 3 דקות לתוך השיחה הבנו את האירוע. אמרתי, אוקיי, מה אפשר לעשות, מה את יכולה לעשות, מה אתה יכול לעשות, כדי שהמצב ישתנה מכאן והלאה. כי אני לא יכולה לשבת איתך בבית כל היום, ואני לא יכולה לשבת איתך במשרד כל היום, ואני לא יכולה לשבת איתך וללטף לך את האגו, זה לא יקרה. אז מה את יכולים לעשות עכשיו, כדי להתנתק, אפרופו מהתוצאה, כי היא מראה כרגע, היא עושה רק רע, היא מראה, זו תוצאה לא טובה, שאגב, אתה מן הסתם לא מתוגמל, את לא מתוגמלת, לא עשינו פה כלום, כאילו. אז מה אפשר לעשות כרגע, מה אתם יכולים לעשות כרגע, כדי להתנתק מהדבר הזה? והתשובה הייתה קשה, כי התשובה הייתה, אני לא יכול להתנתק, אני לא יכולה להתנתק מהאירוע הזה כרגע. אוקיי, אז מה צריך? הפסקה? צריך ללכת שנייה להתרענן, צריך לעבור אולי לתפקיד שהוא ברזולוציה אחרת, אגב, או לסיים פה, נכון. כאילו, ולחזור במועד אחר שהביטחון, אפרופו למה אמרתי לך שהכל מנטלי. זה היה ראייה אחד לאחד מהשבוע, אני נותנת, חכם תרים מהתנור. מהשבוע כמה זה היה מנטלי, לא היה איזה שום קשר ליכולות, כאילו. כי כבר גם בן אדם היה שם. נכון, אבל זו החלטה היא צריכים לקבל. זו החלטה וגם אמרתי בסוף השיחה, אני לא יכולה לקבל את ההחלטה הזאת בשבילכם. נכון. אני לא יכולה לקבל את ההחלטה הזאת בשבילכם, זו החלטה שאתם צריכים לקבל, ואתם צריכים לעמוד מאחוריה. שאם אתם מסיימים פה, ואגב, זה לנסות את זה במקום אחר, באותו דבר, אותה רזולוציה, מחירות, זה אותו רעיון. אתם צריכים לקבל את ההחלטה הזאת, לא אני. וזה למה, זה להיות walk the talk, זה להגיד, אוקיי, אני מבין שהעובד הזה, הוא ברצף פעולות לא טוב, נניח, וזה לא, במחירות זה יותר קל, כי זה באמת על תגמול וזה, אבל נניח סתם, לא משנה, עובד שהוא לא על מחירות. תפעול. אותו דבר. אני מבין שזה לא קשור, אתה לא אפס, אתה לא גרוע. אני מרגישה, אגב, היה לי את זה עם מישהי. אמרתי, אני מרגישה שאני לא בראש מעיינייך. כאילו, מה שאנחנו עושים פה וזה. יכול להיות שזה סך היכולות שאת מביאה לשולחן, יכול להיות, לדעתי לא, אבל יכול להיות אבל כרגע זה לא בראש מעיינייך, זה לא בבת עינייך וזה מורגש. כן. אז אפשר לסיים, כי הפעולות שאת עושה הן לא רלוונטיות פה, ואגב, אין בעיה להיפרד, ואין בעיה להיפרד בטוב או ברע, כמובן שאני חושבת שתמיד אפשר להיפרד בטוב, מי שעושה את זה ברע לדעתי זה מאוד עצוב, אבל לא משנה, תמיד אפשר לעשות את זה בטוב, אבל זה כן להיות ההבנה שלא אתה גרוע אביעד, אתה אפס, אתה לא הצלחת. אני יכולה לעשות את זה. אני יכולה לשים אצבע ולהגיד אתה אפס, אתה גרוע, אתה לא הצלחת. אגב, בזוגיות זה קורה המון, בסדר? בזוגיות זה קורה המון. אתה לא עושה, אתה לא מביא כסף, אתה לא מצליח, אתה לא זה, אתה פרזיט, אתה כל... אני מכירה את זה.
אנשים שמגיעים אליי כזוג בכלל על כסף, זה בכלל עולם, אתה פותח לי תיבות פנדורה פה, כאילו באמת, הם יוצאים ממורות בעיניים, כי אנחנו מנהלים על איך מתנהלת שיחה על כסף, איך בכלל מדברים, איך מביאים את זה על השולחן, בצורה שלו, ואתה מבזבז, ואת מבזבז. וזה בדיוק זה, מה שאתה מביא לעובד זה בדיוק זה איש טיפול, שאתה אומר לו, תשמע, סך הפעולות פה זה לא האירוע, יכול להיות שאתה מצוין, אגב, גם אני אומרת את זה, יכול להיות שאת מצוינת, יכול להיות שאתה מצוין, כאילו במקומות אחרים, ופה היום לא מעניין אותך, או פה הדבר הזה עכשיו לא בראש מעניין לך, אולי עכשיו יותר מעניין אותך משהו אחר בחיים, יכול להיות שאתה בדיוק פותח פודקאסט, יכול להיות שאתה בדיוק זה, יכול להיות שאת בדיוק מביאה ילדים, יכול להיות שאתה בדיוק נהיית האבא, אני לא יודעת, יכול להיות שמשהו אחר מעניין אותך, זה לגיטימי. זה בדרך כלל גם שם יושב. תגיד לי, בוא תגיד לי, מה אתה רוצה, ובגלל זה בדיוק לנתק, אני אף פעם לא אומרת, זה היכולות שלו. אני תמיד מנתקת, תגיד לי, מה יש שם? ואם הוא אומר לי, כלום, זה אני. כאילו, כלום, זה סך היכולות שאני מביא, אז מחליטים, מתאים לא מתאים. טוב, זה משהו אחר. אבל את נגעת פה במשהו ממש חזק מאוד מבחינתי. היכולת הזאת היא לאבד רגע, זאת אומרת, לעשות את הפאוזה הזאת, אני מאמין שאי אפשר לעשות את זה לבד, זאת אומרת, עובד לא יכול לעשות את זה לבד. מאוד קשה. מאוד קשה. מאוד קשה. מגיעים אליי לשיחות, כי הם יודעים שאני יכולה לראות להם את הזווית שקשה להם לראות. לא, גם אתה בתוך עולמך, זאת אומרת, מה שנקרא, אתה לא יכול לראות, גם מה לא יראה את הדבשת שלו. נכון. הביטוי הזה. אבל עצם זה שאתה, אם עכשיו שומעים אותנו איזשהו מנהל, או בעל עסק שיש לו עובדים, היכולת הזאת היא ממש לעצור לרגע, ולעשות עיבוד, ולהגיד, מה בפעולות, נכון? זה מה שאמרת? נכון. מה בפעולות? הביא אותנו לנקודה הזאת. נכון, הם יודעים תמיד. הם לא יודעים את זה אם אני לא אשאל ככה, אבל אם תשאלו את זה ככה, אגב, זה גם יגרום לזה שהוא יחזור חזרה על הסוס, גם זה קרה לי. אנשים שחזרו חזרה על הסוס ועשו עבודה מדהימה, רק כי הצלחנו שנייה לנתק, כי הם בעצמם לא עושים את הניתוק. אז אם הוא עצמו לא עושה את הניתוק, ואתה בירידה עם העובד, אתה לא צריך לפטר אותו. זה לא שהוא בתקופה גרועה, ואתה אומר, טוב, אני אפטר אותו. אני עברתי אנשים גם עם 3 חודשים וזה. אני לא אומרת, תשימו על הפיירול שלכם אנשים לא טובים, זה לא מה שאמרתי. אמרתי, שימו על הפיירול שלכם אנשים שאתם רואים שסך היכולות שלהם יכול להגיע לשם, ואם לא, יש סיבה. כן. אם לא, יש סיבה. אם תנסו לאמוד ולהבין מה הסיבה ומה קרה שם, יהיה לכם גם מאוד קל לפתור את זה. אגב, האנשים אצלי קיבלו אחר כך סדנת מחירות פרטנית עם מישהי ותהליכי חניכה אישיים כאילו באחד על אחד. טוב, זה בחירה לעלות על הסוס, ואז תקבל את הפידבק. בדיוק, אבל אם אתה לא עולה על הסוס, תגיד לי עכשיו, כי חבל לי על הזמן ועל הכסף. בדיוק. זה משהו אחר. בדיוק. וואו, אני למדתי מזה ממש. עוד פעם, אפשר לקחת את זה גם לזוגיות. נכון. כי זה בדיוק אותו דבר. אותו הדבר. סיימת מערכת יחסים עם מישהי, סיימת מערכת יחסים עם מישהו, הביטחון שלך הכי למטה. נכון. במקום להגיד מה לא עבד, או מה כן עבד, לעשות רגע את הקלקולציה הזאת, מה חשוב לך, לאן אתה רוצה להגיע, ואם זה יש הלימה, אז מה שניתן זה רק לסדר או ללמוד את הדברים הבעייתיים. נכון. נגיד זה ככה. אנשים לא עושים את זה. כנ"ל לעסקים, הם נכנסים לעסקים והם אומרים, טוב, מה אני רוצה לעשות? אני אעשה ככה, יהיה לי טוב. רגע, מה עשה לך טוב בעבר? מה ריגש אותך? מה הדברים שאתה רואה שאתה יכול לעשות ולהביא אותם ביתר קלות, לעומת האחרים? אנשים לא עוצרים לעשות את זה, ואז הם מתחברים משותפים והם מתפצלים. אתה יודע כמה שותפויות, אני מכירה מהשנתיים האחרונות שהתפרקו, שותפויות שאתה לא היית מאמין שהתפרקו. כן, בסדר, שותפויות שהתפרקו, עסקים שנסגרו, למה? זה בדיוק זה כי הביטחון שלהם היה אני אטרוף את העולם, זה בדיוק, זה הפייק ביטחון, זה הביטחון הרגעי הזה, שמשהו מלהיב אותי וזה, ואני מוטיבציה וזה מה רוצה לעשות, ואז טק, אני יורד. למה? כי הוא היה תלוי בתוצאות שלי. זה פייק ביטחון. אם הביטחון שלך היה תלוי בתוצאה שתביא, תחשוב, אני 4 שנים לא משכתי משכורת, אני צריכה להיות בביטחון ברצפה, אני צריכה לדבר איתך פה, מתחת לשולחן אני צריכה לשבת. מרוב כאילו... אני עובדת, לא מכניסה כלום. כן, לא מכניסה כלום, הכל למען העסק, כל שקל לממומן, לאנשי שיווק, לאנשי מחירות, לזה וזה, אז איזה אשת עסקים גרועה אני. סבבה, לקח הרבה מאוד זמן שמשכנו. לקח הרבה מאוד זמן עד שהגענו לרמות האלה, שאתה אומר, יש לך פה חברה, תחשוב, מסחירה להסחירה ועצמאית 4 שנים, לעצמאית לבעלת חברה בישראל, בעלת חברה נוספת בדובאי, כאילו זה היה ממש מכל השלבים, מפטור, למורשה, לחברה באה, כל השלבים. ואתה אומר, כאילו, אם אני הייתי מודד את עצמי, רק על התוצאות. רק על התוצאות, או אפילו בעיקר על התוצאות, אתה יודע מה? גם אם הייתי ערה לפעולות, אבל הייתי מודד את עצמי בעיקר על התוצאות, אני אחרי 1-2 הייתי סוגר את הבסטה. בטח. 3 שנים הייתי סוגר את הבסטה. זה בדרך כלל מה שקורה דרך אגב, גם אני פוגש אותם 3-4 שנים, זה הזמן. זאת אומרת, נכון. של בעלי עסקים טוב, עינתי, היה נחמד, היה טוב, התלהבתי, לא הולך. לא הולך. אין, התוצאה לא טובה.
וזה בדיוק זה, אני חושבת שאנשים שוכחים שהדברים האלה הם התמדה לאורך הזמן, כמו שאתה משקה עץ וכמו שאתה משקה פרח. בסוף אתה רואה את הגדילה שלהם אחרי 4, 5, 6 שנים, ופתאום תופסים לך כאילו גדילה מטאורית, או ילד שפתאום גובע בשנה את מה שהוא לא גבע במשך 4 שנים, זה בדיוק זה. האכלת, השקית, תן לזה זמן, ואם אתה לא יכול לתת לזה זמן, ואין לך את האורך רוח לתת לזה זמן, ברור שזה יתפוצץ. וזה גם בסדר, דרך אגב. נכון? להגיד, פחות מתאים לי. נכון, תגידי. כן. די. תגידי, אני ממש מטריד אותי, משהו שאני חייב לשאול אותך. יאללה. אז אנחנו מדברים פה על איזשהו משהו שהדור שלנו, אם הוא ימדוד את עצמו דרך הפעולות בדרך, והוא יהיה במבוק ו5 שנים וזה, והכל הזה וזה וזה. אז לאן הולך שוק העבודה? בוא נדבר על זה. כאילו... וואי, זה אין לי בשורות טובות. מה? אוקיי. לא, אולי לא... לא קשור לבשורות, אני רק, את יודעת, כי אני אומר, אוקיי, אם עכשיו דור ה-Y וה-Z עוד רגע, והאלפא, נכון. שממש כבר, האלפא, הילדים שלי כבר בגיל הזה, שהם מחפשים את המהיר והאינסטנט וה-20,000 שקל באתגר בטיק-טוק, וכל החבר'ה האלו, ולך תגיד להם עכשיו, לך תכסח דשא לשכנה, זה כאילו נפל לו עליו השמיים. כן. אבל הוא עשה את זה, דרך אגב. יפה, אגב, שהוא מעולה. כן, שהוא חשוב מאוד. מאוד. והדוכן לימונדה שהבת שלי עשתה עכשיו. שיעור מדהים, זה אפרופו לעלות ביטחון. ממש. זה בדיוק הדרך, זה לא משנה בכלל אם הרוויחה בזה 5 שקלים או לא. זה בדיוק הדרך לעלות ביטחון. ממש. היא תחזור הביתה וזה חגיגה, מה עשית? זה מטורף. וגם קנתה בעזרת זה את הבגדים שלה. אין, חגיגה. אירועי ביטחון מטורפים. ממש. אבל אז אנחנו כאילו אומרים, אז לאן הולך שוק העבודה? כי מצד אחד יש לנו ג'יינטים, ששולטים בשוק ומחפשים רק עובדים. נכון. עוד לא התרגלו לרעיון הזה. נכון. לא יודע למה. רובם הם גם כאלו שהם התחילו מזה, אבל לא משנה. ומצד שני יש לנו כוח עבודה שאומר לעצמו, עזוב אותי, אני... איבדתי את הביטחון, ואני הולך לעבוד אצל מישהו עם ביטחון נמוך. עכשיו זה לא הולך להמשיך. אני מעריך, נכון? נכון. אז מה דעתך? מה הולך לקרות? אני אגיד לך מה אני מדמיינת. סתם, זה מה זה יש בשורות? אני לא יודעת כלום, ואני פינץ במערכת, ובו כוחות השוק הם הרבה יותר חזקים מאיתנו. מה פינץ? את שומעת את הדור הזה? נכון, בלי סוף. את חיה איתם? נכון. אני רגע אגיד... איתנו? אני אגיד את מה שאני חובה, אגב, בהרבה מאוד פרמטרים. גם בפרמטרים של שוק העבודה הסחירים, גם העצמאים, גם הג'יינטים האלה שמחפשים. קודם כל, אני מחוברת בברית, כמו שאמרת, למה שקורה בדור שלנו, וגם לשוק התעסוקה, אני מקבלת פושים כל יום, בסדר? על הפיתורים ועל זה, וביוט פה, ובגוגל, ובזה, וכל הפיתורים. ופייבר, וקיצר, כל הפיתורים הגדולים שקורים. אני אגיד שמה שאני רואה היום, כמישהי שגם, עזוב, התעסקתי המון בייעוץ תעסוקתי, אז אני בכלל חיה את העולם הזה מאוד. האנשים הולכים למקום של, אם הם לא יביאו ייחודיות, למקום העבודה, לא משנה כשכיר, כעצמאי, כחברה, לא משנה רגע, אם הם לא הביאו ייחודיות, קול אישי, כמו מה שאתה עושה פה, נניח, הקול של אביעד, זה הקול של אביעד, לא משנה כמה אנשי עסקים יהיו, יש קול אחד של אביעד, אם לא יביאו את הדבר הזה לשולחן, מה שיקרה, יהיה נשר טבעי. אגב, יש הכי הרבה מובטלים שהיו פעם, אתה יודע, כאילו, בישראל, בארצות הברית עשו מחקרים מטורפים, חשבו אחרי הקורונה, ואחרי זה שאנשים כאילו ינהרו לעבודה, זה לא מה שקרה, כאילו בדיוק הפוך. דברים שהם בכוחות השוק, אתה רואה שיש 2 סוגים של אנשים, וזה מתחיל לגדול. אלה שאומרים, אני יכול יותר כי יש פה יותר הזדמנויות, כי יש דילול, ואלה שאומרים, אני כבר, בדיוק כמו שאמרנו על הביטחון, אני כבר לא אצליח, כמו שאמרת, אני משאר עם הביטחון הנמוך, אני אברך את 8 שלי, אני אחיה עם זה, ונחיה עם זה כל החיים, והעיקר שנצטמצם ונחיה בזה טוב, ואגב, יש אנשים שישמו גם ככה את החיים, והם יסתדרו, וזה יהיה סבבה. ברמת חיים שהם בחרו וזה וזה וזה. אבל מה שאנחנו רואים שקורה, וזה גדילה מטאורית שלא הייתה מעולם, זה כמות בעלי עסקים שנפתחים, כמות הפרילנסרים, כמות התיקים מורשים שנכנסים למערכת, כמות הדברים האלה, גם הרבה כמות של סגירות, אבל הרבה כמויות של אנשים שרוצים לצאת, לעשות גם וגם, או לצאת לעצמאות, או להביא איזשהו קול ייחודי, כי מאוד קשה להביא קול ייחודי, כמו שאמרת, בחברות הג'יינט וזה וזה וזה, כשבן אדם מבין שביום בהיר אחד 80% קיצצו, ו20% קיצצו, ו10% קיצצו, אז
קורה תהליך טבעי, אינסטינקטיבי של מה אני מביא לשולחן. וגם למה לי שאני אשקיע, עוד רגע הולכים לפטר אותי. בדיוק. ואז אתה תראה שני אנשים, מה שאני טוענת שיקרה, יהיו שתי קבוצות. יהיה את הקבוצה היצרנית, ויהיה את הקבוצה הצורכת. יהיה את הקבוצה שמייצרת, והיא מייצרת, לא משנה מה ומה רמת היכולות שלה, בסדר? אני לא יודעת, היא תהיה בפטור ובמורשה ובחברות בעם ובפודקאסטים, חברה יצרנית שאתה יכול לראות אותה, אתה יכול לראות אותה קורית ומתגבשת וגדלה, ולא משנה רגע מה רמות השכר וזה, אני לא נכנסת לזה, ובצד השני אתה תראה את הקבוצה הצרכנית, שהיא צורכת את מקומות העבודה, ואת מי שזה, ומה שיש, ואם צריך אני אהיה מנקה ברחוב, ואם אני יכולה אני אהיה מנכ"לית של חברה, ולא משנה מה אני אהיה, וכל עבודה מכבדת בעליה, וכל עבודה היא מדהימה, ובכל רמת שכר שמתאימה לי. אז הרעיון בסוף זה להגיד איזה קבוצה אני רוצה להשתייך. אני רוצה להשתייך לקבוצה יצרנית, או לקבוצה צורכת, יכול להיות שאני גם אעשה גם וגם תקופה, וזה גם סבבה. התפיסה אומרת, תחליטו לפי מה שקורה בשוק העבודה הנוכחי, האם אתם רוצים להיות במקום שאין מה לעשות, היה יחליף רבים מאיתנו, גם אם לא, אין מה לעשות, בוא, אנשים עושים... וטוב שכך. נכון, וטוב שכך, זה אומר שאנחנו צריכים למצוא איזשהו משהו אמיתי. עזוב שמדברים, אני בגלל זה אמרתי בשורות לטובות בפי, אבל כי אנשים גדולים ובכירים ממני בתעשיות בארצות הברית ובישראל מדברים על זה שמה שיקרה, צופים כאילו לגל פיתורים מטורף, ובעצם מובטלים ברמה שלא נראתה כמותה, ואז מה שאומרים שאנחנו נצטרך, שוב, אני לא יודעת להגיד לך אם זה ספקולציות או לא, אבל אומרים את זה יותר מאחד-שניים אנשים בארצות הברית ובישראל, שבעצם אנחנו נצטרך כאילו למצוא איזושהי דרך בממשל, להתנהל בצורה סוציאלית כזו, שכל בן אדם שיעבוד, יעבוד בשביל, אתה יודע, פת לחם, הדברים וזה וזה וזה, אבל יהיה כל כך הרבה עושר בעין בממשל שמיוצר על ידי התאגידים והייים והזה והזה וזה, שיהיה היום זה כמו 10 עובדים ולא לא לא לא, שהם יצטרכו כאילו לחלק, הם יצטרכו להפוך כאילו בעל כורחם לאיזשהו ארגון סוציאלי כזה. כן, אתה יודעת, כבר ארצות הברית קנו 10% מאינטל, זה כבר קורה. זה כבר קורה, אז אני עוד לא אומרת... אני לא חושב שזה, קודם כל, אם נפתח רגע את זה לדיון, אבל אני לא חושב שזה באמת... אתה יודע, הרי, מה זה, אם רגע נצלול חזרה לכסף, הרי כסף לא חסר, נכון? נכון. אין חוסר של כסף, אתה יודעת, איפה אני הכי חזק קיבלתי את זה בחיים? איפה? הלכתי ולמדתי בורסה ב-2012. למדתי השקעות דיי טרייד, ואחרי זה סווינגים, ואחרי זה קומודיטיז. כיף כיופק. ומי שלמדתי אצלו, מורה גדול, דרך אגב, זוהר ליבוביץ', והוא בא ואמר, היום השוק היה 1,800 ה-S&P, בסדר? הערך שלו בדולר, בנקודות, והוא הולך להיות ב-4,000. ואני שאלתי את עצמי את השאלה, רגע, לא הבנתי. יש קונים, יש מוכרים, שוק סגור. כן, נכון, מאיפה יגיע עוד כסף? כאילו, איך זה יכול לעלות מ-1,800 ל-4,000? הרי זה, מישהו צריך להביא את הכסף. והיום הוא כבר ב-5,500, כן? כן, זה לא שזה היה רחוק מהמציאות, וזה לא, זה... ואז למדתי את השיעור, אני חושב, הכי חשוב על כסף בחיים שלי, זה שכסף אף פעם לא חסר, אבל צריך להידבק אליו משהו אחד נוסף, שאומר שהשוק יודע לייצר כסף רק למי שמביא ערך. נכון. זאת אומרת, אם משלמים על ערך, נכון. אם שילמתי על ערך, אז ימצאו את הכסף בשביל לשלם. ימצאו את הכסף בשביל לשלם לי. בדיוק. בדיוק. ומה שאת אומרת, היזמי, האוכלוסייה הזאת והזה, הם אלו שילמדו להביא כל הזמן את הערך הבא. נכון, בדיוק, הם כל הזמן ילמדו להביא את הערך הבא. עכשיו, יש בזה גם הרבה בשורות טובות, כי אז אנשים יהיו חייבים למצוא את האני מאמין שלהם, את התשוקות שלהם, את מה שהם באמת רוצים לעשות, אולי הממשלות יתחילו להיות יותר סוציאליות, ויחלקו את הכספים באופן כזה שהם יגידו, אוקיי, אין מה לממשל להיות סתם עשירה עם כל האנשים שלה ברחוב, נכון? זה לא... אני רוצה להאמין, לא ניכנס לפוליטיקה, אבל זה בעצם נותן אינדיקציה שכאילו עוד 10 שנים שהיה יהיה מפלצת עם 10 ראשים, אני כבר לא יודעת מה יקרה שם אם היה באמת, אני נשגב מבינתי היכולות שם, אז יהיו חייבים לתת מענה לרמת המובטלים שתהיה בשוק, כי תהיה, כאילו זה לא כולם עונים יצרנים כאילו אתה יודע ביום, בדיוק כמו שדיברנו, זה לא לוקח יום, זה לא לוקח דקה, זה תהליך טבעי שקורה בשוק, שאני חושבת שאנחנו רואים אותו כבר מעכשיו, בניצנים שלו, ה-early adapters שמאמצים עכשיו את בוא ננסה להיות עצמאים, ובוא נפתח איזה עושה קטן מהצד, ובוא ננסה למצוא מה הקול שלי, ובוא נמצא מה אני מביא לעולם, כי אם עכשיו אביעד, ירצו להחליף את אביעד, אי אפשר אף אחד לא ישאל את השאלות שאתה שואל, אף אחד לא ייתן להם בדברים שאתה מתענה, אף אחד, גם אם אני מאמנת עסקית דגולה, אין, לא יעזור, אני לא אהיה אתה, לא משנה מה אני אעשה. אז אתה רואה את הניצנים, אתה רואה שזה קורה. מאוד מעניין לאן היה יוביל אותנו, ולאיזה מקומות ומחוזות, ומה תהיה רמת העושר, באלף, אני אפילו לא מדברת על העושר בעין, כי אני חושבת שכל מה שאני ואתה עושים,
זה בסוף כלי לאושר, נכון. לאושר פנימי, נכון. לרצון להיות מאושרים, לרצון להגשמה וסיפוק. עזוב שגם זה יש לי מה להגיד, כי אושר זה בחירה. אני חושבת שמי שבוחר להיות מאושר בבוקר. ודרך אגב, זה גם תוצאה. זה סך כל הפעולות עד האושר. אנשים חושבים, זה אולי פרדיגמה שאני חייבת שנייה לנפץ, אנשים חושבים שאושר כמו כסף שווה עבודה קשה וזה וזה. אנשים חושבים שאושר זה רגש. זה לא נכון. אושר זה פעולה. זו בחירה שלי להיות מאושרת. זו בחירה שלי לקום בבוקר ולהגיד, איזה כיף לי שפגשתי את אביעד, וישבתי בפודקאסט, ולא איזה בסה שהייתי בפקקים שעה. זאת אומרת, התפיסה היא על מה אני בוחרת להתמקד, ואיזה חלק של היום, ומה אני בוחרת לתת פוקוס, ובטרמינולוגיה שלי לעצמי, כדי להיות מאושרת. וזו בחירה מודעת כל יום. כאילו, אם אני לא בוחרת אותה כשקשה, כשמורכב, כשלא מצליח בעסקים, כשלא מצליח עם הילדים, כשאני לא מצליחה במה שדמיינתי, כשאני לא זה, אז זה לא שהאושר יגיע. זה בחירה שלי להיות במקום הזה בדיוק כמו כסף, זה לא שכסף יגיע, זה הבחירה שלי לשים עליו את הספוטלייט ולהגיד, אני עושה שזה יהיה, נקודה. זה חזק. אם שמעתם את המשפט הזה, נראה לי, זה בערך כל הפודקאסט. נכון, זה היה אפרופו החלק המנטלי, אני יכולה להגיד לך שאני עד היום, אני תמיד מסבירה, זה לא שאני איזה גורו, וזה לא שאני איזה, הצלחתי בענק, לא, אני במונחים שלי, הצלחתי בדברים שלא דמיינתי שאני אצליח בהם. בכלל, בשבילי להתעסק בכסף ובהשקעות, זה הזיה שיש לי דירות וקרקע ומשרדים השקעה ודירות בדובה, זה הזיה, כן? כאילו, לחשוב את רותם שלפני 7-8 שנים איפה הייתה ואיפה היום, זה אי אפשר, אי אפשר דמיין את זה בכלל. ברור שזה אותם ערכים ובסיס וזה, אבל אי אפשר דמיין את זה בכלל, בגלל זה למרות שאם אני הצלחתי, כל אחד יכול, אבל אני עדיין כל הזמן בפעולה מודעת, זאת אומרת, כלומר להגיד רותם, סבבה, זאת הייתה שנה פחות מוצלחת, זה הרבעון פחות זה, מה היה שם, איזה פעולות ביצעת. אל תתני לזה להוריד לך את המוטיבציה, כי המוטיבציה שלך תלויה אני מאמין שלך, בערכים שלך. אני כל הזמן עושה עם עצמי את העבודה הזאת, זה לא שאני קמה בבוקר, יופי, אני כבר זה הצלחתי, יופי, יאללה, הכל קלה. אנשים לפעמים חושבים שאתה יודע, אתה קם בבוקר, הנה. בדיוק הפוך, אני חושב. בדיוק הפוך, כי את מתמודדת עם המון. הפחדים עולים. פחדים עולים, ואתגרים, ודברים שלא צולחים, בעסקאות שאתה עושה שלא. זה המון, אני מספרת שאיבדתי 100,000 שקל. אתה יודע מה זה בשביל רותם שלפני 7-8 שנים לאבד 100,000 שקלים? מה זה? נפתחו שערי שם, לקחו אותי. זהו, לקחו אותי, אני לעולם להתעסק בהשקעות. כזה, זה רותם שלפני 7, 8, 9 שנים, כי אין סיכוי. והיום הדבר הזה היה בשביל שכשזה קרה, אמרתי, וואו, איזה, כאילו, ברור שהיה לי כואב, בואו, כאילו, כואב, עצוב וזה, אבל הדבר הראשון שבאמת עבר לי בראש, זה איזה מזל שזה קרה עם 100,000 ולא עם מיליון. כאילו, איזה מצב... זה כנראה שזה גם יקרה עם מיליון. שתהיי שם, שתוכלי להכיל את זה. בדיוק, עכשיו בא לי, כאילו, דניאל וזה אמר לי, רותם, כאילו, מה קורה? נראה לי, כאילו, את קולטת שמה קרה פה עכשיו? כאילו, את איתנו רגע? ואמרתי לו, תקשיב, אני באמת חושבת שעברתי, שם היה רגע, באמת רגע עם יד על הלב, שם היה רגע שאמרתי, גדלתי. כאילו, שם היה רגע שאמרתי ברמה המנטלית, בתפיסת, אתה יודע, הגעתי מקורבנות, והם שתו לי ואכלו לי, ואני לא זה, זה כאילו מה שקרה לי כשהיינו צעירים, במשפחה, ושם היה רגע שאמרתי, וואו, גדלתי. מדהים. כאילו, מטורף מה שעובר לי בראש עכשיו, הוא אמר לי, רותם, את כאילו, את בסדר? כאילו, אמרתי לו, כן, אני חושבת שאני ממש בטוב, כאילו, באמת, אני חושבת שבחיים לא הייתי בסטייט אוף מיינד יותר טוב ממה שאני היום. מטורף. אז זה הבסיס לעסקים, זה הבסיס לכסף. אם קחו מפה 3 דברים. דבר ראשון... יאללה, אז אנחנו עושים פינה. מה הם 3 הדברים? 3 דברים, לדעתי, מהפרק הזה לפחות. דבר ראשון, שאושר זה בחירה מודעת. זה לא קשור לזה שתפתחו את העסק, זה לא קשור לזה שתביאו עוד ילד לעולם, וזה לא קשור לזה שתעברו לתאילנד. אין קשר. סורי. אני מצטערת לבאס, אבל חשוב להגיד את האמת. אושר זה בחירה מודעת, יום. אם אתם הייתם מאושרים בתאילנד, שנה אתם תהיו מאושרים גם פה. זה חרטה. זה 1, אושר זה בחירה. 2, כסף הוא לא תולדה של כמה שתעבדו קשה וזה וזה. זה נכון שככל שתעבדו יותר ותתמידו, זה כנראה יוביל ליותר תוצאות, אבל כסף הוא סייד אפקט, והוא סייד אפקט של סך פעולות מסוים, והוא סייד אפקט של מה שאתם מביאים, והערך שאתם מביאים לעולם. זהו. ברור שעוד פעם, אנשים תופסים עבודה קשה בכל מיני צורות. לא אמרתי לעבוד ב3 עבודות מ8-1, כמו שאני עשיתי, אבל זה אומר להבין שכסף הוא בסוף תולדה של מה הערך שהבאתי לשולחן כעצמאית, כסחירה, כבעלת חברה. ואם אני מבינה את זה, תחשוב איזה כיף, אני תמיד יכולה לשנות את הערך. נכון. תמיד יכולה לשנות, לשפצר, לדייק, להביא מוצר חדש שלא חשבתי עליו, לחשוב על מישהו שיש לו צורך, שאולי הוא לא שלי, אולי הוא לא תשוקה טבעית שלי, אבל אני רואה אותו מצטבר בעוד מקומות, וואלה, אני יכולה להביא אותו לשולחן. ביג טיים. וכו'. ואני חושבת שהדבר האחרון שבעיניי הוא מאוד חשוב, הוא חשוב בעיניי לכל תחום בחיים, אני משתדלת לעשות אותו גם יום-יום,
זה תאום ציפיות. אני חושבת שרוב העסקים, האנשים, סביב כסף, סביב זוגיות, סביב מקום עבודה, נכשלים בגלל תאום ציפיות, ולא בגלל חוסר יכולות. וזה משפט עצוב, כי זה, וגם משמח, כי זה ההבנה שאני יכול לתאם ציפיות אחרת. זאת אומרת, אם החלטתי לצאת לעצמאות, והתאום ציפיות שלי עם עצמי, זה תוך חודשיים-3 אני ארוויח 20,000, אחי, כאילו, אל תצפה, כל מה שאמרתי לפני זה לא רלוונטי, אתה לא תהיה באושר פנימי, לא תביא ערך לשולחן, לא זה. אותו דבר, זוגיות, אותו דבר על ההתמדה, להתמיד בעסק, אם לא האמנת שאתה תפתח את העסק ותתמיד בו, 4-5 שנים, אין לך צהל היכולות לעשות את זה, כאילו, חבל מראש כאילו להיכנס לשם. אנשים שאומרים לי, רותם, כדאי לפתוח פודקאסט, כי אנחנו פתחנו כשהיה פחות ידע בפודקאסטים. פתחנו לפני 5.5 שנים פודקאסט. לא היה, תקשיב, צברנו תאוצה מטורפת, תוך שנייה היו, כאילו, אחרי שנה, פטריות אחרי הגשר, אנחנו כבר היינו אחד כאילו, אבל בהתחלה זה היה ממש מורגש, אנחנו היינו לבד, בבלו אושן, כאילו, ב-Why Now, בפודקאסטים. ואמרתי, אם אני, כשהבלו אושן כבר לא היה בלו אושן, כאילו, שהוא כבר הפך לרד אושן, אם לא הייתי ממשיכה, זהו, הכל היה נגמר. זאת אומרת, בגלל זה, התאום ציפיות שלך עם עצמך חייב להיות כזה שאומר, מה סך יכולות שלי, דברים שאני מוכנה ואוהבת לעשות, זה תן לי לעשות כל יום אני אעשה. אתה רואה עליי, אי אפשר זף, את האנרגיות, אי אפשר. תן לי כל יום לשבת פה עם אביעד, מול המיקרופון, בבמות, בזה, כל יום תן לי לעשות את זה, אני באורות, לא צריכה לקבל שקל. נהנית, חיית החיים, לא מאמינה שאלה החיים שלי. לא מאמינה, אני מגיעה לבן גוריון, אני אמרתי, פתחתי את ההרצאה בבן גוריון, ואמרתי, אני לא מאמינה שזה החיים שאני חיה. בהרצאה שעשיתי על קריירה. כן. קריירה ועסקים, אמרתי, אני לא מאמינה שזה החיים שאני חיה. מדהים. בלי קשר, אם עשיתי 20,000, 30,000 או מיליון. ואני חושבת שלשם צריך ללכת, לתאום ציפיות, לתקשורת עם עצמי, אנשים לא עושים את זה. כן. לתאום ציפיות מול העסק שלי, מול מה שאני מביא לשולחן, מול הזוגיות שלי, מול הבוס שלי. אני חושב שזה גם, אתה יודעת, אני רגע אקח את הנקודה הזאת וטיפה רק אוסיף עליה, זה העניין של, זה מעבר לתאום ציפיות, זה גם הבהירות הפנימית שלי ביני לביני, יפה. מה שאת אומרת. זה בעצם, יפה. זה תמיד מזכיר לי, אתה יודעת, לא תמיד, בתוך השיחה הזאת יש לי כל הזמן את האיור הזה, של ההוא עם הגרזן, והוא עם הזהב, כן, והוא הסתובב, וזה עוד שנייה המשיך, והגיע לזהב. נכון. אז זה בעצם, זה בדיוק זה. זאת אומרת, מה הבהירות? וזה בסדר, דרך אגב, לפעמים, כמו שאתה אמרת מקודם על שותפויות, ולי היו לי שותפויות, וגם מכרתי עסקים, לא מעט, וגם נפלתי בעסקים, וגם סגרו לי עסקים, ומה שאתה רוצה. כל דבר שיכול לקרות אי פעם בעסקים קרה לי, אבל עצם זה שאני יכול להגיד, מה היה התיאום ציפיות, אני אשתמש בשאלה, מה היה התיאום ציפיות ביני לביני ומה זכיתי בתוך הדבר הזה? כן. כי, לא, סיפרתי לך, אבל נשרף לי עסק. בר, מושקע. נשרף אש כאילו? נשרף UPS חשמל כזה של מחשב. בר אגדה, כאילו באים נכנסים שלנו 10 שקלים רותם. וכאילו זה המקום, באים רוקדים ליין של טרנסים בימי שלישי ושבת, ליין זה 500 איש, כאילו בר, מקום, עובד, פרדס חנה, חבל על הזמן. וואו. עולה במש. ומה שאני יכול להגיד זה, האשימו אותי הביטוח ופוליגרפים ומה שאתה רוצה, ושנה וחצי כאילו הפכו אותי מכל כיוון, בסדר? איזה קשור. אבל ככה הגעתי לאימון, כי אמרו לי אנשים, תבוא תעזור לי רגע לפתוח מסעדה, אתה גם ככה לא עושה כלום, תשב בבית, בוא תעזור לי רגע, ופתאום הם ראו 3 חודשים, וזה 3 חודשים, ולא ידעתי שקוראים לזה בכלל אימון. מטורף. מה לי ולאימון? מה לי ולאימון? פתאום וזה, וככה פתחתי 3 מסעדות לחברים. תראה מה זה דיוק, תראה מה זה דיוק פנימי, ולהקשיב לקול הזה. אז הבהירות הזאת של, אוקיי, זה מה שזכיתי עד הנקודה הזאת, מגניב, אני ממשיך. כן, אני חושב שזה... מדהים, זה אפרופו, אפשר להחליף גם את התאום ציפיות בזה, אבל מה בשליטתי ומה לא בשליטתי? נכון. כאילו, אוקיי, זה לא בשליטתי שהיה את הדבר הזה, זה לא בשליטתי שהעסק נשרף. מה היום בשליטתי? מה אני כן יכולה לעשות? אז אני אלך ואני אעשה את הפוליגרף, אני אוציא את הכסף שאני יכול ומגיע לי וברור, ובינתיים מה אני יכול לעשות? מה בשליטה שלי לקדם אותי עסקית, אישית, כלכלית, לא משנה. ממש. ואני מאמינה שיש קשר. אולי אנשים, אתה יודע, לא יסכימו איתי וזה וזה וזה, אבל אני תמיד מדברת על זה. עסקים, אפרופו, למה אני מאמנת אישית, עסקית וכלכלית, והרבה אנשים אומרים, מה זה, התפזרות וזה. כי אני מאמינה. כל אחד. מה זה? זה קשר הדוק, שאם אני לא אגע בשלושת הדברים האלה, של עסקי, אישי וכלכלי, ולא משנה אם עסקי זה כאשת, אתה יודע, שכירה או עצמאית, זה לא משנה בכלל. ברור. אם אני לא אחבר עסקי, כלכלי ואישי לאותה המסגרת, אז מה שיקרה, אני לאט לאט זה הדבר הזה יתפרק. כמו שאמרת, פתאום המנטלי שלך יתפורר כי קרה משהו. פתאום הכלכלי, אין את התוצאות, אתה יורד. חשבון הבנק. אם אתה לא תחבר את שלושת הדברים האלה, אני חושבת שאנשי עסקים, אתה עושה להם באמת מצווה.
באמת. מדהים. אני חושבת שמספיק שהם ישמעו את הפרקים ואת מה שאתה מביא לשולחן, באמת, אנשים לא מבינים כמה זה חשוב. כן. מסתעסקים בתוצאות כל כך הרבה. כל הזמן. עוד מעט אני מקווה שישב פה אחד מהגדולים שמתעסקים במנטלי בארץ, אז יהיה גם כן, על זה גם חזק. חשוב, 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 כן. חשוב מאוד. יאללה, נקודה אחרונה, לפני שאנחנו מסיימים. נקודה אחרונה. לא, אני אשאל אותך. יאללה. יאללה. מה היית רוצה שיהיה כתוב על המצבה שלך? אתה יודעת, רוב האנשים אומרים, יודעים את זה, שהבני נינים שלנו לא יכירו אותנו. נכון. הם יכירו אותנו אולי מרשתות חברתיות היום, זה כבר יותר יש איזה חותם כזה. היה ישים לנו את המוח בתוך גוף זה, ואז המוח שלנו ממשיך לתפקד והוא יהיה אני, אבל הגוף שלי יהיה רובוט. כן, משהו כזה. כן. אבל הבני נינים שלנו לא יכירו אותנו. אז אם היה לך את האופציה לתת להם איזשהו מסר, נגיד להם, זה מה שאני מוסרת לכם. מה זה היה? וואי, זו שאלה מה זה טובה, זה משהו שמתגבש בי כבר הרבה זמן. אני רוצה לעשות קעקוע בסגנון הזה. אני חושבת שמה שמתמצת את הכל, או אותי, או את מה שאני מנסה לחיות לאורו כל יום, וזה לא קל, זה לא שזה קל לי. אבל זה החופש לבחור. זה החופש לבחור איזה פרשנות אני נותנת, איזה אורח חיים אני חיה, איזו תפיסת מציאות יש לי, איזה פרדיגמות יש לי. אם הן מעקבות אותי, מקדמות אותי. זאת אומרת, איזה עסקים אני מנהלת. החופש לבחור, אני יכולה להגיד שזה אחד הדברים מעולמות האימון שלמדתי בגיל צעיר, ששינו את חיי. למה בן אדם, אותה מציאות, אותו זה, והוא גדל איקס, והוא כאילו הוא נהיה זה, פורח ופרפר וזה, והוא גולם ומתגלם ונסגר בבית, זה אותה מציאות, אותו הכל. אני חושבת שזה החופש לבחור, כי זה משהו שמאוד קשה לעשות אותו. אנחנו חיים בתוך תמונה שאומרת, מה, אבל אין ברירה, וצריך לקום, אבל זה הממשלה, זה המשטרה, זה המדינה, זה אין ברירה. ואני מאוד מאוד מקווה שאני מצליחה לעשות את זה גם עבורי, וגם עבור הלקוחות שלנו, וגם עבור העובדים שלנו, וגם עבור הזוגיות שלי, הבית שלי. הילדים שלי, שאני כל פעם, כשאמרתי דניאל איזשהו לילה, ממש לפני שבועיים, אז אתה קולט, שהחיים, עשיתי לו ככה, בלילה, שעה 2 בלילה, אמר לי, רותם, מה את רוצה? ככה עם היד, מי שרואה אותנו מצלמה, אני אומרת לו, אתה קולט שהחיים כאילו בכף היד שלנו? הוא אומר לי, מה את רוצה? אמרתי לו, זה לא מטורף בעיניך שאנחנו יכולים להחליט מחר בבוקר שאנחנו עובדים בתאילנד, ומחר בבוקר אנחנו מחליטים שאני משנים את העסקים, ומחר בבוקר מחליטים שאנחנו רוצים להרוויח 8,000 שקלים לחיות בערבה, וזה מחליטים, מחר בבוקר מחליטים להביא 3 ילדים, או כאילו זה לא מטורף בעיניך? שאנחנו מייצרים חיים, שאנחנו מחליטים איפה לחיות, שאנחנו מחליטים איפה אתה מחליט במה לעשות, זה ככה כאן. כאילו, ורוב האנשים לא בתפיסה הזאת. רוב האנשים לא בתפיסה שהחיים בכף ידם. אז זה המסר שלך. זה המסר שלי, שהחיים שלנו בכף ידינו באמת, ואם אני הצלחתי, אני באמת חושבת שכל אחד יכול. באמת. מהמם. זהו, זה חופש. אני רוצה להגיד לך המון תודה. הייתי יכול לדבר איתך עוד שעות. נכון, גם אני. אבל יש לנו לאן לרוץ ולהפיק ולתת את הערך שלנו לעולם. וממש תודה רבה שבאת ועצרת והגעת. רוצה להגיד לכם תודה למי שצופה ומי ששומע אותנו, ואתם מוזמנים לעשות סאבסקרייב ולהעביר הלאה, ולתת לאחרים, ומספיק דבר אחד שיש לכם, להעביר הלאה, תנו אותו. תנו לבעלי עסקים, תגידו, ואת פה נותן בראש, תנו. מה אכפת לכם? תתנו, זה עולה לכם כסף. בדיוק. תודה רבה, מעריך מאוד. תודה רבה, נהניתי מכל רגע. גם אני, תודה.